מה שתראו עכשיו זה באמת מחזה נדיר. נכנסת לה בחורה צעירה לחנות מעצבים יוקרתית בתל אביב, לא עושה חשבון, לא למוכרת, לא ללקוחות ולא למצלמות, וגונבת כל מה שמוצא חן בעיניה. מודדת גונבת, מודדת גונבת, חולצות, אביזרי אופנה, ממש סופת טורנדו של דילוגים, גנבות וחיוכים. לא להאמין. כתבתו של יובל כנר. אקסלה היא חנות מעצבים לבגדי נשים ברחוב בן יהודה בתל אביב, בבעלותם של בני הזוג שמוליק ואלכסה רזניק. היא מעצבת, הוא משווק, והסחורה היקרה מופצת לעוד 25 חנויות ברחבי הארץ. הרזניקים לא חוששים מגנבות, אבל חברת הביטוח דרשה מהם להתקין 4 מצלמות, ואלה מכסות כל פינה בחנות הקטנה. לפני 3 שבועות הן תיעדו אירוע חריג במיוחד. יום שלישי, 28 בדצמבר, השעה 6 דקות לפני 5 בערב. לחנות נכנסת בחורה צעירה בשיער אסוף ומסירה אוזניות מראשה. דמותה הדקיקה וחיוכה המבויש לא מעוררים שום חשד אצל המוכרת שעמדה מאחורי הדלפק וסדרה בגדים. הצעירה הגיעה לכאן עם תיק רחב, ואחרי ששלשלה לתוכו את האוזניות, היא מתחילה בתנועות כלילות לבחור ולבחון חולצות. את החולצות שהורידה מהקולבים היא לא מחזירה למקומן, אלא שומטת בנונשלנטיות. הנה היא מעיפה מבט אל המוכרת, מגלגלת 2 חולצות שמצאו חן בעיניה, זורקת מבט מהיר אל הרחוב כדי לוודא שהשטח נקי, ואז מכניסה את החולצות לתיק. 2 דקות עברו מרגע כניסתה לחנות, ו2 חולצות כבר מוחבאות עמוק עמוק בתיקה. המוכרת מציעה לה עזרה, אבל היא בחיוך מנומס אומרת לא תודה ומתכננת את הגניבה הבאה. הנה החולצה השלישית, מורדת בזריזות, מבט קצר אל המוכרת, התיק נפתח והחולצה מצטרפת אל 2 חברותיה. 3 דקות, 3 חולצות. היא לא סתם דוחפת דברים, היא בוחרת אותם, מסתכלת עליהם, אפשר לראות שגם פורסת חולצה, בודקת אם בא לה עליה ואז היא לוקחת אותה. הדפדוף במתלי הבגדים לא נפסק לרגע. לקוחות נוספות נכנסות לחנות. הנה 2 מהן עומדות ממש ליד הגנבת, אבל היא בשלה. מתנועת כרקדנית, משחקת בקולבים, ובתנועה מיומנת מורידה עוד חולצה, הרביעית בסדרה, מגלגלת אותה תוך התכופפות ותוחבת אותה לתיק. עכשיו היא ניגשת לשולחן במרכז החנות. בחולצה השחורה שהיא מרימה עכשיו היא חושקת במיוחד, אבל כרגע מסוכן לגנוב אותה. אל דאגה, החולצה תמתין לרגע המתאים ועוד תצורף לקולקציה הנערמת בתוך התיק. עכשיו פונה האלמונית אל הדלפק ומתבוננת בתכשיטים המוצגים שם. היא מנהלת שיחה כלילה עם המוכרת ומצביעה על השרשרות התלויות מאחוריה. היא התעניינה לגבי מחירים, היא סיפרה למוכרת שהיא מתכוונת לחזור לפה ולעשות קנייה גדולה עם החבר שלה. המוכרת מורידה שרשרת והאלמונית מתקרבת באיטיות אל הצמידים. ממש מתחת לאפה של המוכרת היא שולפת צמיד ומכניסה אותו לתיק. המוכרת מציעה לה למדוד שרשרת ומוסרת לה אותה, אבל שימו לב ליד ימין שנשלחת כמו חץ, תופסת שרשרת אחרת וזורקת אותה ישר לתוך התיק. התרגיל הזריז הזה שווה הילוך חוזר. היד מושטת, השרשרת נעלמת. כל שנותר הוא למדוד מול הראי את השרשרת שהציעה המוכרת, ולא לקנות. למה לשלם כשאפשר בחינם? השלל עד עכשיו 4 חולצות, צמיד ושרשרת. אבל עם האוכל בא התיאבון. הנה הגנבת הרעבה חוזרת אל מתלי הקולבים האהוב עליה. בדרך אליו היא נתקלת בחולצה בצבע קרם. מרימה, מתבוננת, המוכרת עסוקה עם 2 לקוחות, התכופפות קלה, והופ, החולצה נדחסת לתיק. כך זה נראה בהילוך איטי. היא מרימה, מתכופפת כאילו כדי להחזיר, אבל יד ימין לא מחזירה אלא לוקחת ודוחסת לתיק, תוך כדי הליכה. החולצה השחורה של השולחן לא יוצאת מהראש של הגנבת. היא מודדת, מסתכלת, אבל מחזירה. זמנה של זו עוד יגיע.
עכשיו תורה של החגורה, חצי סיבוב, והיא בתיק. ממשיכים לטייל בחנות הקטנה וחוזרים כרגיל אל מתלי החולצות. הנה הגיבורה שלנו מתכופפת להרים חולצה שהפילה קודם, וגם היא מוצאת את דרכה לתיק. המוכרת מנסה לעניין את הצעירה במתלי הבגדים שנמצא בכניסה, ומציעה לה חולצה. זו מחייכת בביישנות ומסרבת בנימוס. אין לה זמן למדידות כי היא כבר בחרה, החולצה השחורה. זוכרים? עוד סיבוב קליל בחנות, עוד מבט לוודא שהשטח נקי, הידיים נשלחות אל החולצה השחורה הנחשקת, והיא נדחפת במהירות לתיק. המשימה בוצעה וכשבתיקה 7 חולצות, חגורה, צמיד ושרשרת, 10 פריטים ב10 דקות, נפרדת הגנבת המחייכת בביי קטן למוכרת, מסתובבת, יוצאת ונעלמת, עם סחורה בשווי של 4,000 שקל. למחרת אשתי עלתה והסתכלה במצלמות וגילתה שבעצם התחוללה פה סופת אוריקן של גנבת בתוך החנות. אני כל כך הייתי בשוק, וואו, מה זה היה? זה היה כזה מוזר שכל כך הרבה דברים. היא כאילו רקדה בחנות שלי, יש איזה כמה קטעים שבזמן שהיא עושה את זה, היא עושה כזה כאילו סיבוב עם הגוף שלה, כאילו שהיא רוקדת בחנות שלי ולוקחת דברים ישר לתוך התיק וזה, זה היה כזה משהו מה זה מוזר. 6 ימים אחרי הגניבה הגיע אל החנות שליח עם חבילה. בתוכה 5 חולצות שגנבה האלמונית. 5 חולצות שזקוקות לניקוי ורענון. הכל מסריח, ממש חזק של סיגריות. כנראה שהיא לבשה את זה כל שבוע שעבר, אולי היא יצאה לסילבסטר עם משהו מזה. הנה הם שוב פניה של הגנבת המרקדת, שלא ידעה סובה. כל מי שיכול לספר לנו מי היא ואיפה היא, מוקד קולבוטק ישמח לקבל כל מידע. קנייה באמצעות הטלפון, כוכבית 5090 מכל מכשיר. גם משלוח פקס, כוכבית 5090. SMS, שלחו את המסרון למספר 5090.